מה זה? מכתב. אמא שלו שלחה לי. מה היא כותבת? מרגלית יקרה. באווירת הצריף. כמו ליד הקבר, יגון בצער עד כלות הנשמה. לו זכיתי אני לנפול במקום אלי, לו זכיתי לראותכם יחדיו בחייכם באושר, למה לא זכה אלי להגשמה הזאת, משאת נפשו, להתחיל בבניין הקיבוץ על הגבעה והאדמה מסביב לה, אלפי דונמים של אדמה, וכמה עמל אלי, כמה כוחות נפש השקיע בגאולה של כל דונם ודונם. מתמרד כל דמי, זועק ומשווע. לא טובה מכל אם שכולה אני. מתאבלת על כך שבעתיים, ולא יכולה להתנחם. ואת יקרה, את זקוקה לעידוד נפשי עמוק. החיים יעשו את שלהם. הזמן יעזור לך. ואני... סוף ימי ישמור על הקשר הנפשי איתך, בכל התנאים ובכל מצב חדש בחייך. היי שלום יקרה, כתבי לי, רחל. אנחנו עולות לאוטובוס, וכמובן שהבחור צופס את תשומת ליבנו, אז היה עניין של מה זה בחור יפה, מי זה בחור יפה. אז היה איזה תערובת של גבריות יחד עם מין חברמניות כזו, ומין טיפוס כזה שבוא נגיד תערובת של יליד הארץ פלמחניק. הייתה איזה צורה מסוימת ש... אנחנו הבנות היינו מאוהבות באחד, מתאהבות באחד כזה ולא במישהו שנראה נניח גלותי או משהו כזה. אז הבחור היה מאוד מרשים, ואנחנו ככה באינסטינקט נשי הלכנו והתיישבנו ספסל אחד מאחוריהם. ואז האישה הסתובבה לעברנו ושאלה אותנו במבטא רוסי, לאן אתן נוסעות בנות? אז אמרנו לסמינר תנועת נוער המושבים בירושלים. היא שאלה מאין אתן? אמרנו מנהלל. נהלל, מושב חשוב, המושב הראשון בעמק, ויש לי שם חברים, עוד מימי השומר. ואז היא הציגה את עצמה, שמי רחל, ו... אולי היא אמרה ינאית או בן צבי, אני לא זוכרת, וזה הבן שלי אלי. ובזה נגמרה השיחה. היא המשיכה לדבר איתו, ואנחנו ישבנו ספסל מאחוריהם, ואני ניסיתי להקשיב מה הם מדברים, והשיחה הייתה שהוא היה תלמיד כדורי, והוא התלבט אם כשגומרים את כדורי ללכת לצבא הבריטי או ללכת לפלמ"ח. והם התווכחו ביניהם, והיא אמרה, אחיך, אמרם, הוא בבריגדה. ואתה יכול להתייעץ איתו, וגם לאבא יש הרבה מה להגיד בנושא. נבוא הביתה לירושלים, והתברר שהוא נסע לחופש לכמה ימים. כשהגענו לירושלים, הם קמו, הם נופפו לשלום, ו... אני חשבתי, אלוהים, איפה אני אפגוש את הבחור הזה? אז אחיו התחתן, והוא הזמין אותי לחתונה. ואני באתי לירושלים, וידעתי מי, על יצחק בן צבי, שהוא יושב ראש הוועד הלאומי, ועל רחל ינאית, מה שידעתי קצת, שהיא אשת לפידות, אישה פעילה ועושה כל הזמן דברים.
וחברה גם בשומר, ויצחק בן צבי אגב יסד את השומר יחד עם ישראל שוחט, ורחל הצטרפה בין הנשים הראשונות. כמו כן מניה שוחט הצטרפה אחר כך, אחרי שהתחתנה עם ישראל שוחט, הוא צרף אותה. אז הם היו בעצם נדמה לי שתי הנשים הראשונות בשומר. ואז באתי לחתונה, אז עוד לא היינו זוג רשמי. אז ככה לא העזתי להראות את עצמי יותר מדי, וראיתי את כל המשפחה ואת החברים, וכולם היו אנשים, באמת אנשים מיוחדים, מצילים, שאני ממש לא הכרתי סוג כזה של אנשים כל כך משכילים וכל כך מעניינים. וזה היה הפעם הראשונה שהייתי אצלם, ובפעם השנייה זה כבר היה כשהיינו ככה זוג כאילו רשמי, אז באתי אליהם לסוף שבוע, ואז אני גרתי שם, היה להם צריף, הם גרו בצריף שנשאר משאריות הצבא הבריטי אחרי מלחמת העולם הראשונה. וזה היה צריף עלוב עלוב כזה, על פיסת אדמה ברחביה שהם קנו, והוא היה כזה כמו רכבת, חדר על יד חדר על יד חדר. החדרים היו רק עם הריהוט הכי הכי נחוץ, מיטה, כוננית, וכל הקירות עם ספרים. אני אף פעם לא ראיתי בית מלא ספרים כזה, ואני ישנתי באיזה חדר קטן, מיטה כזו, של הסוכנות, את יודעת, עלובה כזו, ונסענו גם לטייל ים המלח, אז עם בן דוד של קרוב משפחה של אלי, לקח אותנו, והכרתי אותם קצת, וראיתי זוג שהיה ממש מאוהב בעדינות ובשקט אחד עם השני. הם היו מסתכלים אחד על השני בהערצה. והיה סבא שימשי, שמו היה שימשוביץ, שהוא היה אבא של בן צבי, שהוא גר יחד איתם. לימים אחרי שנים באו גם ההורים של רחל מרוסיה, וגם אז הם גרו איתם. סבא שימשי הזה, רחל הייתה מעריצה אותו. והיא אמרה, כל התכונות היפות של המשפחה הזו הם אצל סבא שימשי. ומי ש... היה לו מזל, אז עבר אליו חלק מזה. מרגלית, אל תקשיבו כל כך קשה, הם לא רצו עכשיו. את תראי שבעוד חודש-חודשיים הם הסכימו. הכל עניין של עקשנות. אני לא יכולה להתחייב לחיים כאלה. אני צריכה את החופש לעשות מה שאני מאמינה בו. אני עובדת קשה כמו כולם, אבל אני רוצה לעשות משהו ש... שייתן טעם, תוכן לחיים האלה. אני רוצה לחיות איתך כאן, אבל לא עם כל שאר האנשים. את שומעת מה את אומרת? זה לא ילך. למה לא? כי אני חלק מהאנשים שחיים פה. אולי צריך עוד קצת זמן לחשוב על זה. זמן לחשוב? מרגלית, יש משהו עמוק ויסודי שאת לא מוכנה לקבל. אני לא הולך לעזוב את המקום הזה. אז או שאת מקבלת אותי עם המקום הזה, או ש... או שמה? אני מציע שתיקחי הפסקה. בשבילך. תחשבי טוב טוב עם עצמך אם את מסוגלת לחיות פה. לא
לא אחרי הרבה זמן, עברה שנה, היינו חברים, זאת הייתה השנה הכי מאושרת בחיים שלי, והתכוננו, החלטנו על חתונה, ואז החתונה הייתה צריכה להתקיים בפסח, וכמובן בנהלל, ואז רחל כתבה מכתב לאבא ואמא שלי, שהיא מבקשת, יש לי את המכתב הזה, אני יכולה להקריא לך אותו. הייתה כותבת כל כך יפה, מלא רגש. היא, בגלל אז התחילו כבר, לא המלחמת העצמאות, אבל התחילו מאורעות, פרעות. פה הרגו כמה אנשים, שם הרגו כמה אנשים. ואלי היה גם בפלמח וגם בינתיים הקימו את קיבוץ בית קשת בשנת 44. אז זה כבר היה כמעט 40, כבר היה 4 שנים שהוא היה בבית קשת. אבל הוא היה גם המוכתר, גם מפי, בכל פעולה שעשו הוא היה תמיד משתתף. אז רחל נורא דאגה, והיא חשבה שאם הוא יהיה נשוי, אולי זה קצת ירסן אותו, או שאני אשמור, אני לא יודעת איך היא הרגישה שכדאי לקדם את החתונה בזמנים כאלה קשים. ציפורה ויוסף דרומי, נהלל, רחל ויצחק בן צבי ירושלים, ובניהם מרגלית ואלי. מזמינים את כל קרוביהם, ידידיהם וחבריהם לחתונתם שתתקיים בנהלל. נראו הזמנה זו כאישית. ותודה רבה לכל המשתתפים. מאוד יפה. אני חושש. אני ממש חושש. אני לא בטוח שהערבים יקבלו את מה שאנחנו עושים כאן. אולי תהיה התקפה, אולי אפילו יחתרו את ירושלים. ו... לא. אם יחתרו את ירושלים, אנחנו לא נוכל להגיע לחתונה. חתונה זה עניין של פעם בחיים. אז מה אתה מציע, שנדחה את החתונה? לא, לא. לא לדחות את החתונה. לא. יוסף, איפה נשים את הסיר? דניאל, בוא, תניח את זה על השולחן. אז מה? ציפור המכינה שוב את המרק המופלא שלה? בהחלט, ויש גם עוגות נהדרות. יופי. וככה התכוננו והייתה שמחה גדולה מאוד ואושר גדול מאוד, ועד שקרה פתאום האסון הזה, שהוא היה אחד האסונות הראשונים אז בתקופה ההיא, זה היה, החתונה הייתה צריכה להיות ב-26 במרץ, וב-15 במרץ הייתה התקפה מתוכננת של כנופיות, 400 אנשי כנופיות, על בית קשת. אלי, העדרים של הסבכים שוב עולים על השדות של הקיבוץ. מי זה אבא? לא יודע. צריך לשים לזה סוף. טוב, אני בא, תקראו לכולם. אבל לא בטוח שאני אספיק להגיע הערב. אבל מחר אני בטוח אגיע. היא הייתה אומרת שאלי נהרג על הגנת בית קשת, אבל זה היה אסון נורא. זה פשוט גמר להם את החיים. בנעלה לא בוכים, אבל זה לא רק בנעלה, בכל הארץ. אז רצו להיות חזקים, להראות שלא נשברים, אז לא בוכים. אז גם אנחנו כבני הדור השני של העלייה השנייה והשלישית, גם כן היינו סגורים ולא כלפי חוץ, לא בכינו, לא התעוננו, לא. כאילו את יודעת שאנחנו מחזיקים מעמד. אמהות, לא לבכות. בנים שלנו לא היו רוצים שנבכה. אני הייתי בכלל מנותקת, הייתי
ישבתי על יד הארון של אלי, ולא, אני בקושי זוכרת משהו. ואימא שלי פתחה את, שמה על השולחן בחדר האוכל את כל מה שהיה לאכול, וכולם ישבו, ואני שומעת עד היום את הרעש של הכפות. את יודעת שאוכלים את המרק בצלחות? ככה הייתה דממה כזו, ואני הייתי כל כך אומללה, אף אחד, שאני לא יכולתי להתאפק. אני באמת הייתי בת 20 וחצי. לא יכולתי להתאפק, אז הלכתי לחדר שלי. צבי ישראל על במותך החלל. איך נפלו גיבורים? אל תגידו וגת, אל תבשרו חוצות אשקלון. אז פתאום באו בן גוריון, גולדה, משה שרת, והיו עוד שני אנשים שלא זוכרת מי זה היה, והם זזו הצידה. והתיישבו בצד עם בן גוריון, אני זוכרת רחל ויצחק כך עם האוזניים לשמוע, ודיברו בשקט, ולחצו ידיים, אבל לא בחו, בלי דמעות, לחצו ידיים, דיברו בשקט, דיברו. המצב היה נורא קשה, לא ידעו שכל רגע יכלו לכבוש, אני לא יודעת את כולנו, להרוג את כולנו. עוד הכל לא היה מאורגן בכלל. ואני רוצה רק להקריא לך פה קטע קטן מהמכתב הראשון שהיא כתבה מירושלים הנצורה. פנינה יקרה, באווירת הצריף שלנו, כמו על יד הקבר בבית קשת, ואולי אתה עוד יותר מאשר באותו המעמד, יגון וצער עד כלות הנשמה. למה לא באתי אני במקום אלי? למה לא זכה אלי להגשמה הזאת של מסעת נפשו, להתחיל בבניין הגבעה והקיבוץ? החיים יעשו את שלהם, הזמן יעזור לך, ואנו עד סוף ימי, ואני עד סוף ימי אשמור על הקשר הנפשי איתך, בכל התנאים ובכל מצב חדש בחייך. היי שלום יקרה וכתבי לי. שלך באהבה, אמא של אלי. אני זוכרת ממש מדויק את היום של ההלוויה של בן צבי, הוא היה חולה סרטן, ואני באתי באוטובוס לירושלים, ומתחנת אוטובוס הלכתי ברגל לכיוון אבן גבירול, לכיוון הבית שלהם. אני לא זוכרת אם ההלוויה יצא מהבית או שמבניין המוסדות, ואני הולכת ברגל מתחנת אוטובוס, ואני רואה פתאום מכל הרחובות, מכל הצדדים, יוצאים אנשים כמו נמלים, כאילו שהעיר מתכסה בנמלים. והרחובות מתמלים ומתמלים ומתמלים, ומה שאני יותר מתקרבת לבניין לאבן גבירול, או לבניין המוסדות הלאומיים, אני לא זוכר את זה, הם קרובים אחד לשני, אז היה המונים של בני אדם. הייתה לה הרגשה כאילו שכל המדינה באה להשתתף בהלוויה. כל כך אהבו והעריכו את האיש הזה. ואז מישהו סידר לי שם מהמשפחה מקום באיזה אוטו מכונית שנסו, הוא לא רצה להיקבר בחלקת גדולי האומה, הוא רצה להיקבר בבית קברות רגיל יחד עם העם. תמיד הוא אמר, אני אחד מהעם.